היי צדק צדק תרדוף למען תחיה וירשת את הארץ לעולם ירשו הארץ זה עולם הבא. אתה רוצה להצליח? תרדוף אחרי הצדק. אתה רוצה להצליח? תלך אחרי התורה שנקראת צדק. תהיה אמיתי. רבותיי, אין דרך אחרת, חבל לחפש, אין דרך אחרת, אין כיוונים אחרים, אין חלופות לתורה שלנו, אין משהו שיכול להחליף. ניסו כבר את כל האפשרויות, ניסו לילדים שלנו מתנסים וחדרי מחשבים וחדרי פה וחדרי כדורסל. תגידו לי בן אדם אחד שיצא משם נורמלי אחד. אני חייב לספר לכם את זה עוד פעם, מה שסיפרתי פעם. אני לפחות כל פעם שאני מספר את זה, אני מתחזק מזה, ואני אומר לכם, אותי זה מזעזע. אם אני הגעתי פעם למדרשה, שביקשו ממני לדבר שם, והיה שם מנהל חבר שלי, הרב עידן קראו לו, אז אני נכנס, אני מחכה שהחבר'ה יתאספו, מגיעים מלא בני נוער. אני מסתכל על אחד גבוה, בחור גבוה, בלונדיני, עם עיניים כחולות, נראה בחור יפה, אבל אני רואה שהוא קצת מעוות. אני אומר לו, רב עידן, מה הסיפור של זה? הוא לא נראה לי. הוא לא נראה לי אחד שבאמת תמיד היה כזה, מה קרה לו משהו? הוא קיבל איזה, אומר לי, איך קלטת? אמרתי לו, מה קרה? אומר לי, אתה יודע מי זה? אבא שלו? אבא שלו זה איזה אחד מהמשפטנים הגדולים. גדולי הדור. ואימא שלו? אימא שלו כלכלנית, אל תשאל. בקיצור, כל אחד מהם מרוויח חבילות, ארגזים. אנשים עשירים מאוד. והבן שלהם הזה אומר לי, זה אתה רואה אותו? זה ילד מחונן, קפץ את כל הכיתות. גאון אנליטי, מוח מוביל. הוא היה בתיכון, לא יודע איזה תיכון, אחד העיקרים, סינגלובסקי, פוטפובסקי, אלטובסקי, לא יודע איך קוראים לו, היה שם, וכולם מעתיקים ממנו במבחנים, וכולם רוצים להיות חברים שלו, וכולם וכולם וכולם, וילד טוב ירושלים. הוא אומר לי, הרב, תקשיב טוב, הוא היה מגיע לפה לקטורת בפתח תקווה, מי שמכיר, ללמוד איתנו כל יום. יושב לומד. כל יום בא, לומד תורה, בן אדם אשכנזי, יודעים, אשכנזי זה לא פשוט להחזיר בתשובה, זה אחד הפילי עולם. זה לא פשוט. מה זאת אומרת שאתה מחזיר אשכנזי אחד בתשובה, אתה מחזיר עיר במקום אחר של ספרדים. זה לא פשוט. אז זה בא, לומד, לומד, מתחזק. אבא שלו קלט את העניין, לא מצא חן בעיניו. כמו אותו פרופסור שאמר שהוא מעדיף שהבן שלו אין נרקומן, רק שלא יהיה חרדי. הוא בא לרב עידן, אומר לו, תשמע, תקשיב טוב, אני לא מרשה לך שהבן שלי יבוא לפה. אתה לא מרשה לי שהבן שלך יבוא לפה? אל תרשה לבן שלך לבוא לפה. למה? הבן שלך תינוק? ילד בן 17, חמור גדול, אתה לא משהו רוצה להחליט. אני לא מגרש מפה אף אחד. אתה תגרש אותו, למה? אם לא, אני אסגור לך את המקום, אתה תראה, איזה אנשים. מה יש פה תורה? מה אנחנו חלקים סמים? קיצור, רבותו עשה סקנדל לבן שלו, הבן שלו ראה את הפדיחות שאבא עשה לו, הפסיק לבוא. הפסיק לבוא, רבותיי, הילד הזה הלך עם חברים למסיבה. הוא היה לטוב ירושלים כזה, זה אשכנזי לפלף כזה. זה הדין כזה, לא נוגע בכלום, לא שותה, לא כלום, זה הדין. אמרו לו, תקשיב טוב, יש לנו עכשיו אטרקציה של החיים. עולים לגג, לוקחים גז מזגנים, אתה מגיע ישר לירע. עלו איתו לגג, נתנו לו גז מזגנים, עכשיו הוא מסכן בבית, יושב למטה, המזגן דלוק, רוצה שיקרר אותו, פתאום הוא מרגיש חם, אבל זה שלקח את הגז נהיה לו קר. אתם מבינים? לקח אחד כזה, דפק לו את המוח, בית חולים, נזק בלתי הפיך. פעם אחת. כי גז חיש ונעופה. זהו. מה עכשיו? תקשיבו טוב לאבא חוצפן. אני לא יודע איך יש עזות, אני אומר לכם, להיות כזה חיית טרף, אני לא יודע איך אפשר. האבא החוצפן הזה שבא וצעק על הרב עידן, איך אתה נותן לבן שלי לבוא לפה, פתאום הוא בא איתו. הוא מביא אותו לרב עידן. אתה, שלום, הרב עידן, פתאום הוא מדבר יפה, פעם שעברה הוא צעק. כן? מה? אתה יכול בבקשה אולי לקחת את הבן שלי, להפעיל אותו? הוא אמר, למה, מה קרה שאתה פתאום, אתה צעקת? הוא אומר, לא, תראה מה קרה לו. הוא רואה שכולו התעוות. אומר לו, איך זה קרה? הוא סיפר לו. אומר, תעשה לי טובה, בשבילי זה בושה שהוא מסתובב כך, אם אתה יכול, תתן לו פה שיעשה לכם תה, קפה, אני אשלם לכם. אתם מבינים מתי הוא מביא אותו אלינו? שהוא נדפק, הוא מביא אותו אלינו. באמת, כולכם מפגרים, כולו זה מפגר אחד, יאללה. אבל שהוא היה חילוני, מה, הוא איתכם? הוא אומר, תדפקו לי את הילד! לא רצית שהוא יהיה פה, אין שלך נדפק.
ואני רוצה להגיד לכם, הכי פשוט בעולם, אם הוא כזה אז פנים, אני בטוח שאבא זה היה מעדיף שהילד שלו יראה ככה ולא יהיה חרדי. עד כדי ככה שנאה תאומית, שתבינו על מה אני מדבר איתכם, אנחנו פשוט לא מבינים עד לכאן זה מגיע. זה פשוט מזעזע.